יפה. זה היה שלא הייתה... נמצאו אופנועים והרבה מאוד אמל"ח בסדר גודל אחר מכל מנהרה אחרת שמצאנו עד כה ברצועת עזה. האופנועים האלו, הערכה שלנו, שהיו מיועדים לצאת בפיר נוסף שנמצא כ-300 מטר מזרחה מכאן ולבצע פיגוע בתוך עומק שטח מדינת ישראל. זו פעם הראשונה שאנחנו נתקלים באירוע מסוג שכזה באופנועים, כשעל כל אופנוע כזה יש אמל"ח ולפחות שני פעילים שבאים לתוך עומק השטח. שלושה אופנועים חדשים, אפשר לראות שהאויב הוריד את כל מה שיפריע לו לנוע במהירות בתוך המנהרה, את המרות, את הפנסי צד, הוא הוריד אותם כדי שלא יפריע לו לתמרן. זה מיועד לתוך המנהרה, אתה חושב? לא, להערכתי זה מיועד, אנחנו נמצא את החוצה לצאת החוצה. ירוך חזרה. כן? כן, ככה ש... וגם ראינו משלוש משבר כמות כפולה מזה, שנמצא מחוץ למנהרה אחרי ההתקפה. מה שמיוחד שאפשר לראות את המסכות, האבח. Okay. יש כאן את ה-RPG'ים, הטנדם, וזה, יש פה חומרי, זה נפצים, רימונים מסוגים שונים, אוכל, סוללות להפעלה, קטן שרואז, ויש כאן בתוך הסוללה, אפשר לראות כאן עוד תחמושת. האירוע שהיה כאן כאמור הוא אירוע קשה, אבל הלוחמים שהיו כאן באמת הגנו בגופם על תושבי מדינת ישראל, על תושבי נחל עוז ואולי על תושבים נוספים, לא כל מה שאנחנו מצאנו כאן בתוך המנהרה. אני רוצה לשלוח מכאן תנחומים למשפחות השכולות והחלמה מהירה לפצועים. אני עומד בדיוק בנקודה שחתכנו את המנהרה. בעצם פה מצד שמאל שלי זה היה פיר יציאה שלהם לפעולה, להתקפה שלהם על החיילים שלנו, וימינה ממני, כלומר מערבה, זה המשך הפיר לכיוון עזה. בדיוק פה בנקודה הזאת היו כאן מספר מטעני נפץ בתוך המנהרה הזאת, שהאויב שם את זה כדי שאם אנחנו ניכנס לתוך המנהרה למרדף, הם יוכלו להפעיל את זה עלינו. ממש כאן היו כאן עשרות מטענים עם עשרות קילוגרמים של... חומר נפץ. עומד. כן, ואפשר לרדת. אנחנו ירדנו לכאן, אנחנו בסביבות ה-20 מטר מתחת לפני האדמה. ואפשר לראות כאן קדימה שיש לנו עוד ירידה. חטיבת בית ספר אלמקים נכנסה ללחימה מהיום הראשון של הכניסה הקרקעית, נלחמה כאן מאחוריי בחלק הדרומי של סג'עיה, במקביל לחטיבת גולני שנלחמה בחלק הצפוני. החטיבה נתקלה בימים הראשונים בעשרות מחבלים בהתקלויות מטווח קצר. כל ההתקלויות האלו, כמובן שהידם של הלוחמים הייתה על העליונה. איתרנו עשרות פירי לחימה, שלוש מנהרות התקפיות לתוך שטחנו, השמדנו את כולם, הרסנו הרבה מאוד תשתיות אויב במרחב.